שלום, תודה שחזרתם אליי. עכשיו נתחיל סדרה של שלושה שיעורים, שבהם נעשה קצת תרגילים ודוגמאות על המושגים מרחב נפרס וקבוצה פורסת. אז בואו נתחיל. קודם נזכר, יש לי מרחב וקטורי מעל שדה F, יש לי קבוצה של S, V1 עד V2 עד VK של וקטורים ב-V. המרחב הנפרס על ידי S הוא הפרוס של S, שעכשיו אנחנו קוראים לו המרחב הנפרס על ידי S הוא אוסף כל הצירופים הלינאריים שאפשר לקבל עם הוקטורים ב-S, Alpha 1 v 1 ועוד Alpha 2 v 2 ועוד Alpha K ו-K, כשכל הסקלרים שייכים ל-F, ול-S קוראים קבוצה פורסת. במילים אחרות, מה זה אומר קבוצה פורסת של מרחב וקטורי? S היא קבוצה פורסת של מרחב וקטורי U. אם כל וקטור ב-U הוא צירוף לינארי של הוקטורים ב-S, כי כל וקטור ב-U הוא איזשהו צירוף לינארי של וקטורים בקבוצה S. במילים אחרות, U שווה לספן של S. בואו נראה איך מוצאים קבוצה פורסת. למשל, אנחנו רוצים למצוא קבוצה פורסת ל-R3. במילים אחרות, אנחנו ניקח איבר כללי ב-R3, הוא נראה ככה, A, B, C, ומה אנחנו רוצים למצוא? אנחנו רוצים למצוא קבוצה, כך שכל וקטור מהצורה A, B, C יהיה צירוף לינארי של הוקטורים האלה. מה זה אומר צירוף לינארי? זה אומר ש-A, B, C, אפשר יהיה לכתוב אותו כ- סקלר כפול וקטור ועוד סקלר כפול וקטור ועוד סקלר כפול וקטור, ובסוף מה נקבל? את ABC. איך אנחנו עושים את זה? בואו נראה שיטה. אני לוקחת את ABC, יש לי פה כבר שלוש אותיות A, B ו-C, ואני מפצל את זה, את זה לסכום של שלושה וקטורים. בוקטור אחד יהיה רק את ה-A, בוקטור אחר יהיה רק את ה-B, ובוקטור האחר יהיה רק את ה-C. עכשיו אני אוציא את הסקלאר עם A, B ו-C החוצה, ואני אקבל שאת A, B ו-C אפשר לכתוב כ-A כפול 1, 0, 0. ועוד b כפול 0,1,0 ועוד c כפול 0,0,1. לפעולה הזו אנחנו קוראים הוצאת סקלארים. כלומר, כשאני רואה איזשהו איבר עם אותיות בפנים a,b,c, סקלארים, אני אוציא את האותיות האלה, את הסקלארים האלה, החוצה. נקרא לזה הוצאת סקלארים. ואז מה נקבל? סקלאר כפול וקטור ועוד סקלאר כפול וקטור, ונוכל לאתר קבוצה פורסת. אז מה יצא לנו מהקבוצה הזו? ש-R3, קבוצה פורסת עבורה, יהיה למשל 1, 0, 0, 1 0, 0, 0, 1. למה למשל? כי זה מה שיצא לי הפעם. אפשר יהיה למצוא עוד קבוצות רבות, ועל זה אנחנו נדבר בשיעורים הבאים. עכשיו אני רוצה קבוצה פורסת למרחב המטריצות הסימטריות הממשיות מסדר 2 על 2. אז דבר ראשון, אני צריכה להבין איך נראים האיברים במרחב הזה. אז מטריצות סימטריות 2 על 2 אנחנו מכירים והן נראות ככה, A, B, B, C. ככה נראות כל המטריצות במרחב הזה. מה אני צריכה לעשות עכשיו? כבר אמרנו, להוציא סקלרים. אז מה נקבל? אני מוציאה A החוצה, שימו לב ש-A מופיע רק בפינה הלמעלה, השמאלית למעלה, לכן יש לי פה אחד ובכל השאר אפסים. עכשיו אני מוציאה B. איפה מופיע B? כאן הוא לא מופיע, פה פעם אחת, פה פעם אחת, ופה הוא לא מופיע. ואחר כך מוציאים את C, לא מופיע, לא מופיע, לא מופיע, ומופיע פעם אחת. חוצינו סקלרים החוצה, מתוך האיבר הכללי. אז קיבלנו שכל מטריצה סימטרית 2 על 2 היא מהצורה סקלר כפול וקטור, ועוד סקלר כפול וקטור, ועוד סקלר כפול וקטור. זהו, הנה לנו קבוצה פורסת. קבוצה שפורסת את מרחב המטריצות הסימטריות 2 על 2 היא פשוט הוקטורים שכתובים פה. הוקטורים שכופלים את הסקלרים הם קבוצה פורסת. עכשיו אנחנו רוצים קבוצה פורסת למרחב הפולינומים הממשי ממעלה לכל היותר 2, אבל המטפסים כאשר x שווה ל-1. אז קודם כל יש פה הנחה סבויה שמדובר במרחב וקטורי. תבדקו את זה לבד, ויכול להיות שאפילו כבר בדקנו את הדברים האלה בשיעורים קודמים. אבל זה מרחב וקטורי, ואנחנו רוצים קבוצה פורסת עבור המרחב הזה. אז דבר ראשון, צריך להבין איך נראים האיברים במרחב הזה. כלומר, למצוא איבר כללי במרחב. אז בואו נראה. פולינום ממשי ממעלה לכל היותר שתיים, שזה מה שיש לי כאן, נראה ככה. A ועוד bx ועוד cx בריבוע. אבל רגע, אלה לא הפולינומים שעבורם אני רוצה קבוצה פורסת, אחרת הייתי פשוט מוציאה סקלארים מפה. יש לי תנאי שצריך להתקיים. התנאי אומר ש-p של 1 שווה ל-0, ולכן המשמעות היא, p של 1, תציבו כאן 1 ותקבלו a ועוד b ועוד c, אז a ועוד b ועוד c שווה 0. ולכן, אם אתם רוצים שהפולינומי קיים את התנאי a, p של 1 שווה 0, אנחנו רוצים a ועוד b ועוד c שווה 0, או במילים אחרות, למשל c שווה למינוס a מינוס b. למה למשל? כי יכולתי באותה מידה לבודד את a או לבודד את b. אבל יש פה משוואה, אנחנו פותרים את המשוואה, הפתרון הוא c שווה למינוס a מינוס b, ועכשיו אני יודעת שה-c הזה צריך להיות שווה למינוס a מינוס b. מי זה a ו-b? אלה שנמצאים פה. לכן, איבר כללי, המרחב הזה של הפולינומי ממעלה לכל היותר שתיים, המטפסים כאשר x שווה ל-1, עיבר כללי ייראה כך a ועוד bx ועוד c, במקום c נכתוב מינוס a, מינוס bx בריבוע. הנה עיבר כללי במרחב שלי. ככה נראים כל הפולינומים שמקיימים את התנאי. עכשיו נוכל פשוט להוציא סקלרים. נוציא סקלרים ומה אנחנו מקבלים? אני מוציאה a החוצה, איפה מופיע A? הוא מופיע פה כשהוא כופל את 1, וכאן יש לי מינוס AX בריבוע. תוציאו את A, תישארו עם מינוס X בריבוע. לכן כשמוציאים A החוצה, מקבלים 1 מינוס X בריבוע. עכשיו נוציא B. איפה מופיע B? כאן, עם X, וגם כאן, הנה מינוס, ה-B ייצא, יישאר לי מינוס X בריבוע. ולכן כשמוציאים B מקבלים X פחות X בריבוע. כלומר, כל פולינום במרחב שלנו הוא מהצורה. סקלר A כפול הפולינום 1 מינוס X בריבוע, ועוד סקלר B כפול הפולינום X מינוס X בריבוע. ולכן, קבוצה פורסת למרחב שלנו היא 1 מינוס X בריבוע, X מינוס X בריבוע. איך יודעים אם קבוצה נתונה פורסת מרחב נתון? כלומר, אם אני מחפשת קבוצה פורסת, אני אקח איבר כללי, הוציא סקלרים החוצה, הוקטורים שכופלים הם קבוצה פורסת. מה קורה ההפך? עכשיו נתנו לי קבוצה ושואלים אותי, רגע, האם הקבוצה הזו פורסת את המרחב שלך? איך אנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים לבדוק שכל וקטור במרחב, בלי יוצא מן הכלל, כל וקטור, יהיה צירוף לינארי של האיברים בקבוצה הנתונה. ואת זה אנחנו נעשה בשיעור הבא. אז בינתיים, תודה רבה לכם.